את היא אשתו של זה המתהלל כי בן דמותי הנה הוא? הישפוט האל, לא הוא המתהלל מלכי, רק לפעמים עולה השטות הזאת הלב הטומטומים. ובכל זאת, הן דומהו לי. לא הוא השם, הוא סיר נפוח. בבית היין זאת תוקעים בו הליצים, והוא מאמין, בול עץ בין בול עצים. בבית היין, הרבה שותה הבעל. הרבה, שותה. כדעת. אישי כמו כולם, או הגברים בני קין, כדי להתבדר, בכוס נותנים הם עין. בכוס ובמשחק ובנשים להכעיסנו, מי משלם בעד כל אלה אנו מכיסנו. אחד שוגה בכוס, אחד אומר שירה, והאישה סולחת. הבהם הקשרה כן את למלוך מלכי ואת להתפלסף גם להטיף מוסר גם לקח לטפטף ואת לכתוב שירים כי תוך גלגל חוזר גם החכם צריך קצת קט להתממזר